אל תהרסו לעצמכם. לפעמים, והתמדנו במשהו, ספור, דיאטה, תורה, ואז בשלב מסוים אתה אומר, טוב, עשיתי כל כך קשה, מותר לי קצת לחפף, רק הפעם. רק הפעם יהרוס לכם הכל. אין רק הפעם. תסתכלו על כל פעולה, האם היא כדאית או לא, לא ביחס למה שעשיתי. עבדתי קשה, אז מותר לי. לא מותר לך, אחרת אתה תיפול לגמרי. קחו כל פעולה, כדאי או לא כדאי, ואז תחליטו אם לעשות או לא.